אני רוצה להגיד שהתחלתי את התהליך לפני חודש עם צליל. אני סובלת מכאבים בצוואר, בשכמות ובלסת. נאמר לי שהכאבים בלסת מגיעים מאזור הצוואר. והתחלתי תהליך עם צליל של תרגול יומיומי במשך כל החודש. כל יום אני מתרגלת, משהו כמו 15 דקות, ואני שולחת לצליל את התרגול שעשיתי, היא מתקנת אותי, ואומרת לי אם באמת אני עושה אותו טוב, וכך אנחנו ממשיכות לתרגיל הבא. אני רוצה להגיד שכל התרגילים שעשיתי עד עכשיו, באמת שיפרו את כל הכאבים שהיו לי בשכמות וגם בצוואר וגם בלסת. אני מרגישה הרבה יותר טוב ממה שהתחלתי. אני רואה שכן אני בדרך הנכונה. וחוץ שהתרגילים, התרגול היומי כל כך כיפי, כל כך נעים, ואני פשוט הרגשתי שכל יום אני מתחזקת, ככה כמו שאומרים, מיום ליום אני מתחזקת יותר ויותר. נכון להיום אני מרגישה הרבה יותר טוב, הרבה יותר עם אנרגיה, פחות עם כאבים.